אוקיי, מטרתי לדבר על כרוניק אינפקציוס ארטריטיס, כרוניק ספטיק ארטריטיס. בדרך כלל זה נגרם על ידי חיידקים, או שימו לב שגם פטריות, שאפילו מיקרובקטריה שהן בפתוגניות נמוכה יחסית. שימו לב שזה לא שכיח ממש ביחס בתוך משפחת הספטיק ארטריטיס, רק 5% מהאינפקציוס ארטריטיס הם כרוניק אינפקציוס ארטריטיס. עכשיו אתם יכולים לראות כל מיני גורמי סיכון, בין אם זה דיכוי חיסונים מכל מיני סוגים, בין אם זה רומטואיד ארתריטיס, וכמו תמיד פרוסטטיק ארתריטיס. שני הדברים האלה חוזרים על עצמם, שימו לב, כגורם סיכון. אתם יכולים לראות פה את שלל הגורמים שיכולים להיות לכרוניק אינפקציוס ארתריטיס. בנוגע ללייים דזיז, הוא יכול לעשות גם אקוטי וגם כרוני. פה הם מתארים קצת הפתופיזיולוגיה. ומבחינת הטיפול, הטיפול הוא בהתאם לתרבית בדרך כלל. ההתחלה היא אינדולנטית של כל הסיפור הזה, יש קצת חום, קצת כאבים, קצת רדנס, קצת דדדדה, הכל קצת, הכל יותר אינדולנטי כזה. הטיפול במיקרובקטריה ופונגל יכול להיות יותר ארוך, מה עוד יש לומר? זהו. אוקיי. אז זה היה כמה מילים על כרוניק ספטיק ארטריטיס, כרוניק אינפקציוס ארטריטיס, מחלה אינדולנטית יותר, פחות שכיחה מספטיק ארטריטיס, יש גורמי סיכון, אינדולנטית פחות סוערת, יכולים להיות כל מיני גורמים שונים ואקזוטיים, כמו מיקרובקטריה ופונגי, שלהם צריך טיפול ממושך. זהו, זה היה על כמה מילים על כרוניק אינפקציוס ארטריטיס. תודה רבה לכם וזה הכל.